ובאמת לשנות את... לא לשמר את הסטטוס קוו. אנחנו לא רוצים לשמר את הסטטוס קוו באל-אקצא. אנחנו רוצים לחזור לסטטוס קוו. סטטוס קוו זה השתנה ומשתנה יום יום. לחזור לסטטוס קוו במסג'ד אל-אקצא כפי שהיה לפני שנת 2000. מ-2000 עד 2000. תודה רבה. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מאימה אשר עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, והריח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. אשא עיני